בגיל 10 עברתי עם משפחתי לגור בעיר שדרות, אז בקושי עיירת פיתוח. אבא שלי, יהודה, עבד במוסכים של הקיבוצים שבסביבה, ולאחר מכן נהג את המסעית של המכבסה האזורית על מנת לפרנס את המשפחה שלנו, את אמא שלי, אותי ואת ארבעת אחיותיי. אני זוכר ועדיין אוהב את הריח והטעם של האוכל המרוקאי ממטבחה של אמא שלי. עוד אני זוכר שאבא שלי היה חוזר הביתה מהעבודה, מוודא שהכל בבית בסדר, שותה כוס תה ויוצא לפעילות ציבורית כזו או אחרת. וזאת אולי בגלל השפעתו של אחיו יוסף, שהיה פעיל מאוד בעיר עולת תם ספי שבמרוקו. תגיד את האמת, זה לא דומה פה למעל הדייק? בהחלט. ממש הספינות והכל, היו יוצאים בלילה. עשרות, אם לא מאות ספינות דייק, והיו חוזרים. כשאתה רואה פה את הדייגים, בוא נלך לראות. אני לא יודע אם יש פה דגים, או לפחות סרדינים, נתגעגע קצת לעיר ספי, בוא נראה. בגיל 65 יצא לפנסיה. מאז הוא מטפל בגינה, עדיין מעורב בפעילות חברתית ופוליטית, ולאחרונה להפתעתנו גילינו שהוא כותב ספר. כל החיים שלי עבדתי, לא היה לי זמן, לפעמים הייתי עובד די מאוחר, ומה שאני עשיתי במשך השנים, אספתי חומר, הקשבתי לכל מיני סיפורים, רשמתי אותם, בסוף ראיתי שיש לי בערך איזה 500 דפים. אבא שלי נולד בעיר ספי שבמרוקו, עיר נמל ודייג, עלה לארץ בשנת 1950. בילדותו, בזמן מלחמת העולם השנייה, הושפע רבות מאחיו הגדול יוסף. מעשיו של יוסף נחרטו בזיכרונו של אבי, ואת סיפורי מעלליו שמענו שוב ושוב כילדים, ואחר כך גם כאנשים מבוגרים. מה, כל זה כתבת במגירות? אבא שלי כתב את כל הספר בטיוטה, הכל בכתב יד. 500, 400, 500 וגם זה לא מספיק. כשהוא הראה לי את ערימות הדפים, לא האמנתי. אמרתי לו שלא תהיה לו ברירה אלא לכתוב את זה על מחשב. שאני אכתוב, אני בחיים שלי, ואני פשוט מאוד, המחשב ואני זה דבר רחוק. אני הייתי אפילו מבויש כשהייתי בא לבקר את הנכדים שלי, הייתי רואה אותם משחקים על המחשב. והיו שואלים אותי, סבא, בוא תראי לי, ואני הייתי אומר, לא יכולתי להגיד להם, אני לא יודע, לא יכולתי לענות להם, הייתי אומר להם פעם אחרת. רגע. חלק חשוב מהכתיבה של הספר ולהעלות אותו בכלל, להוציא אותו לאור, היה זה שקיבלת מחשב. אתה יודע מי יזם את הקנייה של המחשב? בטח. מי? זה היה אתה. לא. רגע. אז זה הסוד. אז יש לי סוד בשבילך, כן. שאולי פעם ראשונה שאני מגלה לך. את המחשב, אמא יזמה. היא עמדה מאחורי כל זה. ידעת מזה? לא. זה הפתעה. הנה, מצאתי את האתר על יד מרוקו, ביניהם על יד צפי, העיר בה נולדתי. ברגע שהגיע המחשב, דבר ראשון שעשיתי, היה קורס למבוגרים, יסודות המחשב. וזה מה שעשיתי, ראיתי אחרי 10 שיעורים, ראיתי שאני יכול כבר להסתדר לבד. דגדג לך בידיים להתחיל לשבת ולכתוב. כן, אמרתי, אפשר להסתדר. התחלתי לכתוב דף ראשון, זה לקח לי לפחות 3 ימים. עמוד. לא התייאשת מזה? כמעט. אני מאבד למשל כתב שני דפים ופתאום אני הולך כאילו לא עשיתי שום דבר ואני יודע איך למצוא אותם בחזרה. חשבתי שזהו, הייתי מקבל את כיף לב עוד פעם כמה שעות להתחיל לשבת ולהדפיס, ואז הייתי מרים טלפון פעם לעומר, פעם למתן, ואומר לי תעשה ככה ותעשה... אז יש לך מורים טובים. והייתי חוזר, הכל היה חוזר אליי, חיוך, והייתי אומר... ההשקעה שלך מאז חוזרת. על הפנים של אמא שלך, אתה אומר, נו... נרגע. עכשיו בסדר, נרגעת. אתה מבסוט. שבת שלום. שנה טובה. מאז המחשב
לא רק שהספר כבר בדרך לראות אור, גם היחסים שלנו נראים באור אחר. אתה לא סופר, לא למדת ספרות. התמודדת עם בעיה שסופרים מתמודדים איתה. לא פחדת שתהיה לך ביקורת על הספר, אלה שיקראו את זה? 10 שנים זה מה שלמדתי בחוץ לארץ. עברית למדתי פה. אז את הסגנון לקחת מהעיתונות? מהעיתונות, בעיקר מהעיתונות. לא חששת מזה? תשמע, לפעמים גם מתוך חוצפה אפשר לכתוב דברים. גם כן. ומי שלא רוצה, שלא יקרא, למה שיבקרו אותי? היום נעשה משהו בלתי נשכח, שישיר זיכרון של שמחה מבורך. היום יש לך יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף שעוד לא שמעת, החדש לחידוש והדליק לך מבט.